בוקרסט, עוד כמה שידוע לי, יהיה לכם בידוד שאתם חוזרים. נכון, אבל קנינו כרטיסים לפני שהודיעו שיהיה בידוד. אתם בסדר עם זה? כן. התבאסנו, אבל בסדר, שתנו סטודנטים, כאילו מתחילים ללמוד. אז יש לנו קצת זמן עכשיו, נשאר בבידוד, זה ברור. מה אתם חושבים בכלל על זה שכל המדינות בעולם, חוץ מאיזה 10 מדינות, מכניסות את האנשים לבידוד היום? לגיטימי. לא שומעים את השאלה שלי. אמרתי שקאץ' זה הגיוני שמכניסים לבידוד. לא רוצים את הסיכונים. וזה בסדר, לוקחים את ההחלטה, שלמים עם זה. אין בעיה. זה משהו שחשבתם עליו, אולי לבטל את הטיול או לא? בגלל זה לקחתי שבוע לפני, כאילו חזרנו שבוע לפני תאריך מסוים שאנחנו צריכים לו בארץ. ידענו שיכול להיות מצב שנחזור לבידוד. כן, בהתחלה בחרנו את רומניה בתור מדינה ירוקה, בגלל זה בחרנו לטוס לשם. אבל כן, אז זה היה אוסטריה או רומניה. הייתם נשארים עם אוסטריה, איך אתה היה מדינה ירוקה? בסוף... אבל איזה שבוע השתנה אז. יכול להיות שגם עוד אוסטריה עוד שבוע הבא יהיה בידוד, אז אי אפשר לדעת. חופשה, התנתקות, שיהיו בריאים הילדים בבית, זאת ההקלה שלי. ואנחנו עושות ככה איזה טיול כיפי כזה, ביחד. איך מסדרים את זה מבחינה לוגיסטית? אחרי זה שאתם חוזרות, אתם צריכות להיכנס לבידוד, יש ילדים בבית? כן, אני, יש לי 3 ילדים, יוצא לסבא והסבתא, ואנחנו נעביר את זה ככה בכיף. ננוח גם קצת בבית, אז זה בסדר. אצלך? היא בלימודים. אני עם הלימודים בזום, אז הכל בסדר, בבית. שקלתם לא לנסוע? בכל זאת, ראש הממשלה ביקש לא לנסוע. אתם רואים שאנחנו לאט לאט, לא אנחנו, אבל סוגרים את השדה לאט לאט. האמת שאני הבנתי שברומניה יש פחות חולים. אצלנו זו מדינה די אדומה, נראה לי הם צריכים לפחד מאיתנו, לא הפוך. עשינו את כל הבדיקות, עשיתי את כל החיסונים. שומרות על עצמנו. יהיו בשורות טובות בעזרת השם. לא נהיה במקום עם התקהלות וככה, כמו שאנחנו ברגיל. גם בחוף הים אתה יוצא למקום, למרחב פתוח. יש פה פשלה רצינית משורש הבעיה. אם מדינה אדומה כבר לפני 3 חודשים, תנעל. אל תיתן לאנשים לנסוע לשם. זה, אתה לא יכול להחליט כל שני וחמישי, זאת ירוקה, זאת אדומה, זאת בלונדינית. ככה זה לא עובד. מדינה אדומה, לדוגמה טורקיה, אמרו כבר לפני חודשיים שהיא אדומה. אפילו יוון. עדיין נוסעים אליה, וזאת החוצפה. יוון, הלוואי, ואנחנו נהיה פסיק מיוון. אני הייתי ביוון לפני חודש, והייתי המומה. ואני לא אישה צעירה, ועדיין אני פוחדת ודואגת והתחסנתי. יוון, הם לא חסמו אותה. עדיין לא. עדיין היא כתומה, אז בגלל זה אני נוסע, אני לא אסע שזה. האזרחים שם כל כך שומרים, מה הולך פה באלת? הנכדים שלי חזרו, קיבלו קורונה. מה הולך באלת? למה אף אחד לא מפקח ולא נותן את הדין על זה? העיקר חוץ לארץ, וואו וואו וואו.